יושב ראש הסוכנות היהודית יצחק בוז'י הרצוג וסגן יושב ראש ההסתדרות הציונית יעקב הגואל, הרמטכ"ל רב אלוף גדי איזנקוט ואלופי צה"ל, מפכ"ל המשטרה רוני אלשיך וניצבי המשטרה, נציבת שירות בתי הסוהר עפרה קלינגר, משפחת בן גוריון היקרה, מכובדיי כולם, אני עומד כאן ליד קברו של דוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל ומנהיג גדול של עם ישראל. ברגעי מבחן בן גוריון קיבל החלטות גורליות. לפעמים עשה זאת בניגוד לדעה הרווחת בציבור. אבל במהלך הזמן ההחלטות הללו התבררו כנכונות. בעת שגרה מנהיג חייב להיות קשוב לרחשי הלב של העם, ויש לנו עם חכם. אבל בעת חירום, בעת החלטות גורליות בתחום הביטחון, הציבור לעתים אינו יכול להיות שותף לשיקולים המכריעים שיש להסתירה מהאויב מכל משמר. ברגעים אלה, מנהיגות זה לא לעשות את הדבר הקל. מנהיגות זה לעשות את הדבר הנכון, גם אם הוא קשה. מנהיגות זה לעמוד לפעמים מול ביקורת. כשאתה יודע דברים חסויים ורגישים, שאינך יכול לחלוק עם אזרחי ישראל, ובמקרה הזה תושבי הדרום, שאני כל כך אוהב ומעריך אותם. אני שומע את קולם של תושבי הדרום. האמינו לי, הם יקרים לי. דבריהם חודרים לליבי. אבל יחד עם ראשי זרועות הביטחון, אני רואה את התמונה הכוללת של ביטחון ישראל, שאינני יכול לשתפה עם הציבור. הלוואי שהייתי יכול לשתף את אזרחי ישראל בכל מה שאני יודע. אבל בביטחון ישראל רב הנסתר על הגלוי. אויבינו התחננו להפסקת אש, והם יודעים היטב למה. אינני יכול לפרט את תוכניותינו להמשך. אנחנו נקבע את התנאים והזמנים הנכונים למדינת ישראל, הנכונים לביטחון אזרחינו. אני מגיע מכאן, או יותר נכון, אני מגיע לכאן, מבית החולים. ביקרתי שם את משפחתו של לוחם גיבור, שנפצע בפעולה הסמויה שלנו ברצועת עזה, בן למשפחת גיבורים. אני מצדיע לגבורה שלו ושל חבריו, לוחמי העלטה המופלאים. לגבורתם של טייסינו האמיצים. כולם גילו קור רוח ואומץ לב יוצאים מן הכלל. ומכאן אני שוב שולח תנחומים למשפחתו של סגן אלוף מ' גיבור ישראל. אנו עושים הכל למען ביטחון אזרחי ישראל, באחריות, בשיקול דעת, בכל החזיתות. חיילי צה"ל פועלים בשליחותנו ביום ובלילה, בגלוי ובסתר, למען ביטחון מדינתנו. אנחנו נמשיך לעשות את הדברים הנכונים, הגלויים והנסתרים, למען ביטחון ישראל ולמען עתיד ישראל. זוהי תמצית המורשת שהנחיל לנו דוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון, קברניט התקומה, איש הספר והתנ"ך, איש החזון, רב המעש. יהי זכרו ברוך ונצור בלב האומה. המשמר יעבור לדום. משמר דום. המשמר יעבור לנח, עבור נח.
זר ממשלת ישראל, אני מתכבד להזמין את כבוד ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, להניח את הזר. זר הכנסת, אני מתכבד להזמין את סגנית יושב ראש הכנסת רויטל סוויד להניח את הזר. זר בית זר הנהלת הסוכנות היהודית, אני מתכבד להזמין את יושב ראש הסוכנות היהודית, מר יצחק הרצוג, להניח את...